כמעט 8 חודשים עברו מאז תחילת המלחמה בעזה, ויחסי הכוחות הפנימיים בתוך החברה הישראלית מתחדדים ומתבהרים יותר ויותר. מצד אחד עומדים אלו שמאמינים באתוס של ההקרבה וגם בניצחון המוחלט. מצד שני עומדים אלו שרוצים את החטופות ואת החטופים בבית עכשיו. אצלנו כאן באולפן יש את עורך הדין יאיר נהוראי, מחבר הספר המהפכה השלישית ויוצר סדרת הסביך משיח. כאן בדמוקרטיבי. שלום לך, אדוני. שלום וברכה. שמע, אתה מדבר על החברה הישראלית, זאת אומרת, אני דיברתי על החברה הישראלית, אבל זה בעצם, יש צבא אחד ויש עוד צבא. הצבא, צהל, פתאום מתברר כגוף שהוא מחולק בין קבוצות. כן, צריך לומר, הדברים האלה שנלחשים, למעשה נאמרים בפה מלא בישיבות הסדר לא מזמן, שמעתי אחד מראשי ישיבות ההסדר אומר בפירוש, שהוא התייחס לאחים לנשק, ואמר שמה שאחים לנשק יצטרכו להבין שחיילים שאצלו בישיבה הם נפלו חלל למען אותה מטרה של כיבוש ארץ ישראל ויהוד עזה. כלומר, יש כאן מציאות אמיתית שבו באותו צבא, צבא ישראל, יש למעשה שני סוגי לוחמים שנלחמים למען מטרות שונות, ולא רק שנלחמים למען מטרות שונות, אלא שהם נלחמים למען מטרות מנוגדות. יש כאן חיילים שנלחמים כדי להגשים את החזון המשיחי של כיבוש ויהוד עזה כהתחלה ובסוף למען התורה כחוקת המדינה, ויש פה את החייל הדמוקרטי-ליברלי שנלחם בדיוק הפוך. אבל אני לא בטוח, תראה, אני רוצה להתעכב על העניין הזה. אתה לא יודע על מה נלחם החייל. החייל מקבל פקודות. יכול לשבת, או יכולים לשבת באותה יחידה, חייל דתי, חייל חילוני, חייל תל אביב וחייל מהשטחים, וללחום יחד כאחים, עם אותו נשק ביד, והם לא בדיוק מגדירים עכשיו למה הם נלחמים באותו רגע, הם נלחמים ביחד, כי הם ביחד באותה יחידה. איך אתה יודע לעשות את החלוקה הזאת? קודם כל, אין בכלל מחלוקת שהם נלחמים ביחד, שכם לשכם, ודואגים אחד לשני, כי כרגע יש שאלה של, נגיד, ביטחון המדינה. אבל לכן הקדמתי את מה שאמרתי לראש ישיבת הסדר. לא אני אמרתי את זה. אמר את זה ראש ישיבת הסדר, אגב, בסדרות. הוא אמר בפירוש. הלוחמים של אחים לנשק צריכים להבין שהמטרות שהם נלחמים אליהם שונים מהמטרות שהלוחמים שנלחמים אליהם. אבל בסוף אי אפשר לברוח מזה. כי הצבא בסוף הוא בבועה של החברה הישראלית. ומי שמחליט אם אנחנו נשארים עכשיו בעזה או לא נשארים בעזה, זה הממשלה שנשלטת על ידי הקבוצה המשיחית. ומאוד יכול להיות שאם לא הקבוצה המשיחית, כבר היה כל הסיפור מסתיים. והדיבור הזה על הניצחון המוחלט, שאף אחד לא יודע מה הוא, מלבד אמירה מאוד ברורה. זו סיסמה של נתניהו. כן, אבל נתניהו המציא את זה, לא המשיחים המציאו את זה. זה נתניהו כדי לקבוע, לקבע איזשהו יעד לא ברור למלחמה הזאת, וכאלה, נמשיך. בתוך זה, אגב, אני מסכים איתך, בתוך הסיסמה החלולה הזו, נכנסים המשיחים ורואים הזדמנות לכבוש את עזה, להקים את רפיח עילית, את חאן יונס ד' וכו'. אבל זה, אתה יודע, זה ביבי, והסיסמאות שלו. אני חושב אחרת. אני מסתכל לאורך כל הסיסמאות של ביבי, הם לעולם התכתבו באופן ישיר עם המשנה המשיחית. הרעיון של הניצחון המוחלט בא מהם. הניצחון המוחלט משמעותו הוא טרנספר של תושבי עזה. הניצחון המוחלט הוא שהעם היהודי יושב בעזה. זה אין לזה הסבר אחר. אף אחד גם לא יכול לתת הסבר אחר, כי אין באמת ניצחון מוחלט. אבל גם אם אתה צודק, הרעיונות מתכתבים אחד עם השני. ולכן כאשר אנחנו אומרים שכרגע צהל פועל כדי לממש את החזון של ניצחון המוחלט, אנחנו אומרים שצהל פועל בשם המשנה המשיחית, וזה אותו דבר. זה אותו דבר. כי גם אם אתה תגיד שביבי צריך לומר שזה חלול, עדיין מתכתב לתוכו המשיחיות, ואתה כמוני יודע שברגע שביבי מכריז שעוצרים את המלחמה, הם מאיימים שהם עוזבים אותו. ועכשיו אנחנו חוזרים לחייל בשטח. כל חייל בא מבית הוריו ומבית תלמודו ומבית מדרשו. ולכן אני חוזר על מה שאמרתי קודם, כרגע במדינת ישראל יש צבא אחד, אבל יש חיילים שנלחמים למען מטרות פשוט הפוכות. לא צריכים להבין את זה.
מתישהו זה יתנגש. אני מסתכל רגע על התכנים המשיחיים שאתה מתריע מפניהם כל הזמן. כמו למשל, הנה השיר שהופיע במערך שיעור של ארגון זהות, כן? ציטוט קטן. אם אני בשבי ואם נחטפתי, אל תעשו שום עסקאות. לא בשביל זה הקרבתי, לא לשחרר אף מחבל למעני, הניצחון יותר חשוב. למשל, יש בזה לגיטימיות מסוימת, יש ויכוח פנימי בחברה הישראלית לשחרר או לא לשחרר מחבלים תמועת חטופים. יש גם ספר ילדים שהוציאה אשתו של חנן בן ארי, הדס אשמה, חוזרים לגוש קטיף, שירים, נכון? ויש עוד דברים, ספר לנו על עוד דברים למשל, מה עוד, כאילו, הטפטוף הזה שאתה מדבר עליו, ההתכתבות הזאת של המסרים. אתה יודע, כל אחד מנסה בדרכו להשפיע, מה לא בסדר? תראה, בוא נתחיל עם זה ש... שוב, אני חושב אחרת ממך, אני חושב שהשיר הזה הוא מאוד לא לגיטימי בחברה ליברלית. למה? אני לא יכול להגיד, שמע, אם אני נחטף ואני מת, אל תשחררו אף אחד בשבילי. לא, בגלל שהזרם הליברלי באופן מהותי, הסיבה שהתכנסנו כאן במדינה הזאת היא כדי שאתה ואני נשאר בחיים. אנחנו צריכים לעשות הכל. אם אנחנו לא נשארים בחיים, אין לנו זכות קיום במדינה. המדינה היא מקלט בטוח. ולכן אמירה כזאת איננה יכולה ואסור לה שתבוא מבית של זרם ליברלי. נהפוך הוא. כל חייל ליברלי, ישראלי, צריך לדעת שכשהוא יוצא למלחמה, יש מדינה ששומרת עליו והיא תשלם כל מחיר כדי שהוא יחזור הביתה. הזרם היחיד שבשבילו המוות, שוב, הוא לא שואף למוות, אבל המוות הוא קורבן ראוי כדי להגשים מטרה נוספת, זה הזרם המשיחי. ולכן אמירה כזאת יכולה לצאת אך ורק מהזרם המשיחי, לא מהזרם הליברלי. עכשיו, מה חמור בזה? אני לא יכול להתווכח עם העובדה שיש פה קבוצה שרואה את המוות כהכרחי ומוכנה להקריב את בניה. זה בסדר. אבל לא יכול להיות שהקבוצה הזאת תכניס את ערכיה בדלת הפוכה לתוך החינוך של הילדים שלנו. זה דבר שצריך לעמוד ולסגור את הדלת בפניו. כי באמת, מה קורה פה? מה שקורה פה זה שהם לא מספרים לך את הסיפור הסופי בסיפור הזה. כי הרי בשיר הזה, אתה לא שואל את עצמך רגע מה המטרה הסופית. בוא נניח שאני הולך עם השיר. אבל תראה, אני רוצה להגיד לך משהו בהקשר. זה בשבוע שעבר, או לפני שבועיים, הקלטתי פה טור שדיבר על כך שכולם התנפלו על סטרוק, או סטרוק, או שקוראים לה, הם פספסו את הנקודה. כשהיא דיברה על החטופים, היא בעיקר חלמה לעזה. והפנטזיה המשיחית היא לכבוש את עזה, נקודה, סוף פסוק בכל מחיר. אז נתניהו מדבר על, על, על ניצחון מוחלט, והם אומרים, סבבה, הזדמנות נהדרת לכבוש חזרה את עזה ולהדיח. עכשיו, פתאום, קמתי בוקר אחד, תקן אותי אם אני טוען, לא יודע מתי זה היה בדיוק, וראיתי שפורום, איך אומרים להם? תקווה. פורום תקווה, של הציונות הדתית, מזוהים עם הרב קוק, הם יוצאים נגד נתניהו, שאתה אומר, הוא מתכתב איתם עם המשיחיות שלהם, מה? תבהר לי את האירוע. הפורום תקווה מרגיש שהקלפים נשמטים לו מהידיים. איך? נו, אז זה סותר את כל מה שאמרנו עד עכשיו. לא, לא. הוא מרגיש שהמשפחות החטופים ושהלחץ הציבורי דורש מביבי לעצור. עד היום זה לא היה כל כך עוצמתי. היום מי שמוביל, תסתכל, מי שמוביל היום את ההפגנות, זה אפילו לא, זה לא אנשי קפלן. זה דווקא משפחות החטופים. והם אומרים, האמירות הכי ברורות והכי חד משמעיות נגד ביבי, זה משפחות החטופים. הם היום מובילים את הדבר. שם פועלת תקווה. תקווה מרגישים שהמשפחות החטופים בעצם דורשות לעצור את, לעצור את הניצחון המוחלט. מה הם רוצים בעצם להמשיך את המלחמה? בוודאי, כי כמו שאמרנו, החטופים הם לצערנו הגדול, מנקודת מבטם, קורבן ראוי, בדרך להגשמת החזון. עכשיו, הם לא יגידו לך את זה. מה שהם יגידו לך זה שאם אתה תחזיר את החטופים, בסופו של יום יחזור לך אותו סיפור בעוד כמה שנים. שזאת בדיוק הבעיה והתרגיל בעיניי שהם עושים לחברה הישראלית. מה אני מנסה לומר? להם יש מטרה לכבוש ולייעד את עזה. עכשיו, הם קודם כל סימנו את המטרה. עכשיו, הם לא אומרים לנו שזאת המטרה. מה הם כן אומרים? הם אומרים, אם אתה תחזיר חטופים ותחזיר את עזה, בגלל זה הם שוב יתקפו אותך כפי שקרה. הם לא אומרים שיכול להיות שהסיבה שקרה מה שקרה זה בגלל מחדלים של ראש הממשלה שבחר להשאיר את החמאס. הם לא מספרים לך שזה בגלל מחדלים של הצבא.
הם לא מספרים לך שזה אולי בגלל ההפיכה המשטרית שערערה את הביטחון ואת התחושת הגנה שיש לנו כלפי... לא. הם הולכים ישר ואומרים, הנה, החזרת את עזה, זה מה שקורה. זה גם מה שקורה בשיר. טוב, בואו נסכם, עורך דין נהוראי, שמצבנו לא להיט בימים אלה, ואם מצבנו לא להיט, אפרופו משיחים ומשיח, לך יש סדרה שהזכרתי אותה קודם. הפרק התשיעי ישודר בקרוב, הסדרה הזאת חשובה מאוד, אגב. תסביך משיח, תראו את הפרק התשיעי. שיטת אלקנה היא כלי מרכזי בארגז הכלים של חסידות הרב קוק להגשמת חזונה לחולל הפיכה משטרית במדינת ישראל בדרכים דמוקרטיות, עד להחלת התורה כחוקתה. בהתאם לעקרונות השיטה, חיל החלוץ המשיחי בכל גווניו, צורותיו ונגזרותיו, החל מגרעינים תורניים, עובר לבנות שירות, ישיבות הסדר, ועד נושאי משרה בכירים שמזרימים תקציבים ממש ברגעים אלו, ממוקם בכל נימי ואורכי החברה הישראלית, בדגש על מעוזי ערים ליברליות ומוקדי כוח בכלכלה ובמשפט ובתקשורת. ומשם פועל להחריב את הדמוקרטיה הליברלית, וכך לסלול את הנתיב להגשמת החזון המשיחי. הפרק התשיעי, שיטת אלקנה, תסביך משיח, זאת הסדרה. יש 8 פרקים שאם לא ראיתם, רוצו. תעשו פליי ביוטיוב או באפליקציה שלנו. תן לי חדשה טובה מהצד הליברלי. שאנחנו נפרדים... אנחנו ערים. ואנחנו נפרדים לאט לאט מהביחד ננצח שכמעט חיסל אותנו בשביעי באוקטובר. סוף סוף אנחנו חוזרים לעצמנו. לאט לאט הביחד ננצח ש... סיפרו לנו שהזרם המשיחי השתמש בו כדי לדכא את את החזון הליברלי. עכשיו לאט לאט לאור המציאות בעזה, סוף סוף אנחנו נפרדים מהזיקי ה... ואני חשבתי שביחד לנצח זה מסר טוב ומלכד ומאחד, ואתה אומר לי, טוב שאנחנו נפטרים מזה. טוב, גם זה משהו. יהיה נהוראי, תודה רבה. תודה רבה לך. ותודה לכם, גבירותיי. ורבותיי, צופים וצופות, תודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים בזכותכם ובזכותכם. תמשיכו לתרום לנו. אתם שם למעלה בירושלים, תחזירו את החטופים הביתה. עכשיו, אין להם אוויר, אין להם חיים. הביתה. עכשיו, להתראות.